יש כמה וכמה סיפורים מופלאים על כך שאנשים באו עם צרות לכל שם לרב, אמרו, תבדקו את המזוזות, בדקו את המזוזות ומצאו במזוזות איזושהי בעיה כזאת או אחרת שהיא מעין מה שהייתה להם תקלה בבית. אני זוכר מעשה אחד, זה היה ממש פלא, סיפר לי אחד מהרבנים שפעם בא לרב, שזה זוג הגיע לרב, ואמר הבעל לרב שאשתו בהיריון והעובר הפוך. אמר לו הרב, תבדוק את המזוזה. אמר לו, כבוד הרב, אני רק שבוע שעבר ראיתי מזוזה חדשה. אמר, תבדוק אותה. בדקתי אותה לפני ששם. אמר, תבדוק את המזוזה, אני אמר לך. אמר לו הרב, זה חדש, בדוק, הגיעו אותה מצוינת, תבדוק את המזוזה. הוא היה מבולבל לגמרי. בא לרב של היישוב, כך סיפר לי הרב היישוב, ואמר לו, ככה וככה, מה עשה? הרב ביקש שאני אבדוק את המזוזה. מה יש לבדוק? אני לא יודע. אמר לו הרב, אני אבוא לבדוק, אף על פי כן. סיפר לי הרב, שהוא הגיע לבית של אותו יהודי, הוא פותח את הבית מזוזה, הייתה שם מזוזה מהודרת באמת, אבל הייתה הפוכה פשוט. הוא לקח את המזוזה והפך אותה, יישר אותה, שם אותה כמו שצריך. הוא אומר, באותה שנייה שאני מיישר את המזוזה ושם אותה כתקנה, אשתו שיהיה בחדר צועקת, אומרת, התינוק מתהפך. ממש, בו זמנית, עם היפוך המזוזה, התהפך התינוק ברחם אמו. זה סיפור מעשה שרב סיפר לי מה שבדידוע ועובדה, זה לא הסיפור מספרים, אני, בי היה מעשה וכך אבי.